המדריך המושלם, איך ליפול מסקייטבורד. זה כבר התחלה טובה. כן. קודם כל, עולים על הסקייטבורד בצורה כזאת. בצורה כזאת. תראי, אני חושבת שהוא בורח. כן. בצורה בעזרה. כזאת. וואו! תפלי. עכשיו, עולים על הסקייטבורד בכיוון הלא נכון. מה? כן. קרין, לא עכשיו זה תסיע אותה! ככה תופסים סקייטבורד. עכשיו... וככה מצלמים את העתיד שלי. אז עולים על הכיוון הלא נכון, שזה זה. זאת אומרת, זה. ואז עושים ככה. מה את אומרת? ואז מנסים לנסוע. בום. אוי, שנפלתי. זו הייתה נפילה מאוד פתאומית. מאוד. ועכשיו ילדים הולכים לישון. פה את אמורה לקבות את זה. אוקיי.